מחזירה את זה כשיוצאים, כן? כן, כן, כן. כל האנרגיות האלה כל כך, כל כך מיותרות לקיום שלנו. נורית! נורית! מה קרה? אנחנו לא הייתם צריכים לקרוא... נורית, אנחנו היינו חייבים, למה אנחנו טיפ-טיפה פישלנו עם ג'ינג'י. אז בשביל להוסיף חטא על פשע, כתבתם פרחים! אסור לקטוף את פרחי הגן. לא ישנת, את לא ישנת, לא ישנת. את פרחי הגן. אסור לקטוף את פרחי הגן. כי אז אלוהים כועס, כועס נורא. דואג. ודואג. ודואג נורא.